ברשות מור אבי שליטה, ברשות רבי יצחק, שהיום זילו של רבי יצחק, רבי יצחק נמצא עמנו, ברשות גדול החזנים בארץ ובעולם, רבי דוד, נעים זמירות ישראל, דוד מלך ישראל, הנגן, רוני גינדי, שמשמרהו, קהל קדוש ונכבד. היום, מוריי ורבותיי, זה יום גדול מאוד. זה יום ענק. אני קצת אסביר למה זה יום גדול ומה המעלה של היום, שרבי יצחק ביקש ממני להסביר. היום זה יום גדול מאוד, יום שבו מסר רבי יצחק את עצמו על קידוש השם. מספר השמה שלו, רבי מחלוף, שזה היה ערב שבת. הלך עם רבי יצחק אבוחצירא, דודו של בבא סאלי, אח של אבא של בבא סאלי, רבי מסעוד, בנו של אביר יעקב, בנו של רבי יעקב אבוחצירא, שאמר עליו אביו, הוא נשמת הארי ז"ל. רבי יצחק נשמת, קראתי לו על שם רבי יצחק אורי אשכנזי. בגיל 7 אמרו לו לרבי יעקב אבוחצירא, אביר יעקב, באמת הוא נשמת הארי ז"ל? איך? מה? עד כדי כך? אמר, ניתן לכם ראיה. מוצאי שבת, תראו, ברוח קודשו רבי יעקב אבוחצירא ראה שיהיה עננים, ברכת הלבנה, מוצאי שבת, צריך לברך, לקדש את הלבנה. היה עננים, לא יכול לקדש את הלבנה, והלבנה זה השכינה, והעננים כידוע זה המפריעים לשכינה. קרא לרבי יצחק, אמר לו יצחק, תזיז את העננים. גיל 7 רבותיי, יש גרסה גיל 9, אין נפקא מינה כל כך, כן? 7, 9. אמר רבי יצחק בענוותו, בשביל אבי רבי יעקב תזוזו העננים. עשה ככה, כל העננים זזו וברכו ברכת הלבנה. אמר להם, תראו את כוחו של רבי יצחק. הוא היה מורו ורבו של בבא סאלי, רבי ישראל אבוחצירא, בגפת ובסוד. ורבו שבחסידות של בבא סאלי זה היה רבי דוד עטרת ראשנו, אחיו הגדול של בבא סאלי. אבל מי שלימד אותו קבלה בגפת, בשולחן ערוך, 4 טורים, זה היה רבי יצחק, דודו. ולפני שהוא הלך להיפטר מן העולם, הוא רמז למשבק שלו, רבי מחלוף, שהוא הולך להיפטר מן השם. אמר לו, זהו עד פה. ליווה אותו לקבל את השבת המלכה בשדה, כדרך הצדיקים, מקבלים את השבת בשדה. אמר לו, עד כאן, אל תתקרב. אמר לו, מה? אמר, אני חייב לראות מה קורה עם רבי יצחק. סוף סוף זה מורו ורבו. אריה הילאה עמד מרחוק מאחורי העץ וראה שרבי יצחק הולך, יושב ומנגן ניגונים של הערגה, כמו שאנחנו עושים פה לכבוד רבי יצחק, מנגנים ניגונים לכבוד השכינה. והנה בא זה גוי ועשה מה שעשה לרבי יצחק, דקר אותו, כמובן שהוא היה מוכן קידוש השם להיפטר, ואז הוא בא עוד פעם לדקור אותו. קם רבי יצחק, אמר לו, זה לא יסכמו לך משמיים, לך מפה מהר. לא ראה דבר כזה, אחרי שדוקר בן אדם שעומד למות, הוא קם ואומר לו תלך. קם והלך ונפטר. קח אותו וקבר אותו בעיר, שמה תולל, בעיר תולל, שמה נקבר רבי יצחק אבוחצירא. ועד היום מספרים אנשים סיפורים מבהילים, בפרט בענייני פרנסה,